מ-50, אם הוא לא יודע את דאז בלבייס, אז אחד מ-50. אפשר לעשות שליח לקבל גט? האם אפשר לעשות שליח לקבל גט? ביטקובסקי? יש מחלוקס ב... אפשר לעשות גם שליח גוי? מה? והאם אפשר גם לעשות שליח גוי? תנו לו שנייה, טיפה את זה. רבי אומר שבגלל שהוא לא יכול, הוא עצמו לא בתורת גיטין וקידושין, אז הוא גם לא יכול... הוא אומר שרבי ברבי אומר שבגלל שהוא לא בתורת גיטין וקידושין, אז הוא לא יכול לקבל גט. לתת גט. ולתת גט. מה השאלה הנפרדת עם לתת גט? האם הוא יכול לתת גט? שליח לו הילוכי. שליח לו הילוכי, הגוי יכול להיות? אתה. כן? מה אתה אומר ליפשיץ? לפי המאירי הוא יכול להיות, הוא יכול, ולפי הריטבו לא. שליח לו הילוכי לפי המאירי הוא יכול להיות, שליח לו הילוכי הגוי, ולפי הריטבו לא. עזרי, למה כתוב קבלה? למה כתוב קבלה? כל ישראל יכולים לצאת בפסח אחד? כל ישראל יכולים לצאת בקורבן פסח אחד? כן. לא, לפי רבי יוסף, תלוי לפי רבי יוסף, לפי רבי יוסף בן כוחו אי אפשר, ולפי רבי יוסף אפשר. איך יכולים לעשות פסח אחד? כולם יכולים לאכול אותו? איך יכולים לעשות פסח אחד? כולם יכולים לאכול אותו ביחד? חביב? חביב? שכל אחד יהיה לו כזית. כי לפי רבי יוינוסון לא חייבים שכל אחד יהיה לו כזייס. יפה. יודעים יפה. הילדים רוצים ברכה שיותר... אפשר לעשות שליח לקבל גט? האם אפשר לעשות שליח לקבל גט? ביטקובסקי? יש מחלוקס ב... אפשר לעשות גם שליח גוי? מה? והאם אפשר גם לעשות שליח גוי? תנו לו שנייה, טיפה את זה. רבי ברבי אומר שבגלל שהוא לא יכול... הוא עצמו לא בתורת גיטין וקידושין, אז הוא גם לא יכול... הוא אומר שרבי ברבי אומר שבגלל שהוא לא בתורת גיטין וקידושין, אז הוא לא יכול לקבל גט. לתת גט. ולתת גט. מה השאלה הנפרדת עם לתת גט? האם הוא יכול לתת גט? שליח לו הילוכי. שליח לו הילוכי, הגוי יכול להיות? אתה. כן? מה אתה אומר ליפשיץ? לפי המאירי הוא יכול להיות, הוא יכול, ולפי הריטבו לא. שליח לו הילוכי לפי המאירי הוא יכול להיות, שליח לו הילוכי הגוי, ולפי הריטבו לא. עזרי, למה כתוב קבלה? למה כתוב קבלה? כל ישראל יכולים לצאת בפסח אחד? כל ישראל יכולים לצאת בקורבן פסח אחד? כן. תלוי לפי רבי יוינוסון, לפי רבי יוסף בן כוחו. יפה, לפי רבי יוסף בן כוחו אי אפשר, ולפי רבי יוינוסון אפשר. איך יכולים לעשות פסח אחד? כולם יכולים לאכול אותו? איך יכולים לעשות פסח אחד? כולם יכולים לאכול אותו ביחד? חביב? חביב? שכל אחד יהיה לו כזית. כי לפי רבי יוינוסון לא חייבים שכל אחד יהיה לו כזית. יפה.